כל זה מאחורינו, עכשיו רוצות לנצח גם הפועל תל אביב, גם הפועל ירושלים, מחזור שהיא בליגת ווינרסל, והחל קבוצת שלמה, כדור ראשון אצל הלבנים. והנה זלמנסון מצליח לעבור את האיש שלו, ומשאיר קטנה לטוקוטו לשתיים ראשונות. ובסואן מרים את הראש, באלכסון מרחוק וורקמן, בקרוב זה סגב עם הפיק אנד רול, אבל זה הולך שוב לבריימו לעוד שלשה. היי, זה סולימן. אתה יודע, ג'יימס יאנג, תסתכל, הוא תסתכל על דני פרנקו, עכשיו כבר פחות. ותכף יהיו חילופים כפולים בשני הצדדים. בנט ואריאל בצד הירושלמי, בצד התל אביבי, אורנס וגיל בני. בינתיים היתרון עובר מכאן לשם וחוזר. ואומר לו, יותם אלפרין לאדם אריאל, מה, אנחנו לא מכירים. לא שכחתי. לא יודעים. אדם, נדחף ומניח בכל זאת את השתיים באקט אוף שוטינג. שים לב את הידיים שלו כל הזמן למעלה, איפה העבירה, ופה לפחות לא ראינו. גול גול. רואים שהילדה שלך לא רגדה בלט. נגזמת. כולם רגדו אצלי בלט. אתה לא יודע מה זה יקום בזה גול גול. בוודאי, אני הייתי עושה כאלה. ג'יילן אדמס פנוי לשלוש, אלה חדשות לא טובות מבחינת ללא החטאה מכל הטווחים. גם זה קורה במשחק הזה, והוא כבר היה בכל הטווחים, או בסואן. עוד לא. פסק זמן של פרנקו. כמה יש לשני השחקנים האלה ביחד, או בסואן ועוד? פסק זמן של פרנקו, כי הירושלמים ביתרון דוסי פרטי. שלוש, זה לא הרכב, אבל הנה תקוטו עוד הפעולה הגנתית טובה. והנה דאק! זה מה שהקהל המקומי רצה לראות, וזה מה שאלפרין לא רצה לראות, ולכן הוא לוקח פסק זמן. דוקוטו ידיים טובות יש לו, וזה שהוא יודע לרחף. פעולה הגנתית כבר. אצלו מול וורקמן, זהו דוקוטו. יאנג הולך שמאלה כמו שהוא אוהב עם היורו סטפ. עכשיו הבנת? יכול להיות שהוא שמע. במקום פיסור אליופ, לך לתוך הצבע. לך פנימה. 11 נקודות מתוך ה-26 של הפועל תל אביב. אני לא זוכר מחצית ראשונה כל כך טובה שלו. מול בריימו. מקפיץ יותר מדי בנונשלנט, עושה את הסטפ בק ומצליף. אז יש לשם. ויש יתרון להפועל תל אביב. כך הביאו אותו. והנה עוד סוף רבע, אחרי חילוף מול בריימו, על בנט. שלשה. סוף הרבע השני. אורנס, ידיים טובות, ובצד השני זלמנסון. שני דנקים לעידן, ועד עכשיו הוא בצד מה שפרנקו אמר לו. עכשיו, באמת. הצגה. אחלה מן האחלה. פיק אנד רול של אדמס עם בריימו, הכדור הולך לסולימן תחת הסל, משתלט עליו, מוציא החוצה לוורקמן, לאדם, חופשי ומאושר, מחטיא ומאושר, אבל בריימו, עם הפוטבק, שוויון. כמעט מאבד, אבל הכדור הזה מגיע לאובסואן, שלוקח את גיל בני עד הטבעת. וואו, עם הפאול, תשמע. עזוב את הפיזיו. זה פרגו בימים הטובים, וגיל בני פה מפספס, נרדם לשנייה. איזה לך תשאל, כן עבירה, לא עבירה. זה גם הצד הראשון המהיר, וגם הניטור הזה, ההחלטי לטבע. מבודדים את טוקוטו על אדם אריאל, והנה היתרון חוזר לחבר'ה בלבן. עצבניים בין שני המועדונים האלו. טוקוטו עכשיו מקבל את וורקמן. ועדיין לוקח גם אותו לסל, ועדיין שם גם עליו את השתיים. הבעיה שהפעם היה לו גם את אורנס וגם את ג'יימס יאנג. חזר לו היתרון לתל אביב, רק לרגע! כי ג'יילן אדמס חודר חמקמק. ועליו... בצד השני! ההיילייט של המשחק! שייך לג'ייקובן בראון את ג'וש אורנס. לפני ההיילייט הזה. בבם. שוויון 71, כבר חוזרים. נותן את זה קיל פטריק, זהו בריימו. אריאל מקבל את החסימה ומעניש! אדם אריאל. וואו, דור גם קשה פנימה, והנה אדם אריאל עם התרגיל הזה. אבל בריימו פה חוסם שניים ונותן לו את האור יום, ואנחנו יודעים שאדם אריאל ברקע קהל ירושלמי עולץ, הוא יודע שנקודות פה, בטח מחוץ לקשת, יכולות להיות שוות ניצחון, כי הפועל ירושלים ב-11 הפרש. למישהו הזה קוראים ג'יי פי טוקוטו, הופ, הנה הוא שוכח אותו, הנה הוא נענש. 9 נקודות, אדם אריאל, כולן מחוץ לקשת, והוא משלים ריצת 13-0 תל אביב. לא זורק, אין צורך לזרוק.
זהו זה, המשחק הזה מסתיים. הפועל ירושלים מגיעה לחל שלמה, לחל קבוצת שלמה.